סלט תפוחים מושלמת שמכינים אותה בקערה אחת, לא מפרידים ביצים, בלי הקצפות, והיא פשוט, תראו את הדבר הזה, כל כך רכה, עסיסית, ואני אומרת לכם, אין טעימה ממנה. אני משתמשת בו בתפוחים ירוקים עם הקליפה שלהם, אתם יכולים גם לקלף, או כל תפוח אחר שאתם אוהבים. אנחנו מגרדים את התפוחים, אפשר גם לחתוך לקוביות, אני ממליצה לגרד, ואז אנחנו סוחטים מעט מהנוזלים, כלומר לא לגמרי. אני רוצה שהעיסה של התפוחים תיתן לי לחות לעוגה, אז אני סוחטת פעם אחת, ופעם שנייה רק מרוקנת מהנוזלים שהצטברו בקערה, וזהו. אני משאירה את העיסה של התפוחים לחה. בקערה גדולה אני שמה ביצים, סוכר לבן, סוכר חום, ומתחילה להקציף בעזרת מטריפה ידנית. נוצר לי ככה קצף צהוב ותפוח, אני מוסיפה שמן בהדרגה תוך כדי ערבוב, ולאחר מכן מוסיפה תמצית וניל. עכשיו מגיע שלב הקמח, אני מוסיפה אותו בפעימה אחת, מיד אבקת אפייה, וקינמון. אני מערבבת עד כדי איחוד, להימנע מערבוב יתר, זה חשוב חשוב. אנחנו מערבבים עד שנוצר לנו ספק בלילה ספק בצק, זה מין בצק רך כזה, תכף תראו, הנה הוא ככה הוא נראה. ולעצור. עכשיו אנחנו מוסיפים את התפוחים, ובעזרת לקיקן מקפלים פנימה בעדינות, גם כן עד איחוד, וזהו. אפשר לשמוע את הלחות של התפוחים, זה ממש חשוב, אל תייבשו אותם, תסחטו ממש מעט, כי הם נותנים פה לחות מדהימה לעוגה. מעבירים את הבלילה לתבנית משומנת, ובעזרת לקיקן וקף מיישרים קצת, לא לשבור את הראש כי גם ככה הולכים להפוך אותה. מכניסים לתנור שחומה מראש ל-170 מעלות בתוכנית עליון תחתון ואופים אותה 35 דקות, 40 דקות או עד שקיסם יוצא עם פירורים לחים. הופכים אותה וזהו, יוצאת ממש מושלמת, לא לשכוח אבקת סוכר וזהו, תהנו מכל ביס.